המשאב החשוב ביותר, שזה הזמן לפתח בתוך הארגון שלכם, זה את. בחרו להיות ממש המשמעותי. איך זה קורה? 4 יסודות שכדאי שתאמצו לתוך החיים שלכם. דבר ראשון, תתאהבי, ואני אומרת להתאהב, זה תתאהבו עם כל הלב, להתאהב בהתנגדויות. על מה יושבת ההתנגדות? מה הדבר שהכי חשוב להם? ואז תיקחו את מה שהכי חשוב להם, ותחברו אותו להיות הסיבה למה צריך להשקיע בפיתוח המשאב האנושי. פשוט, אולי אתם לא יודעות את הכלים לזה. וזה כל מה שאתם צריכות לעשות. קחי את המקום שלך לימדי את השפה. כאשר אתן נשארות בחדר ומייצגות את הצד של המוח הימני, נוצר קצר בתבניות חשיבה מאוד ברורות, וככה צריך להיות של המנכ"ל. זאת אומרת, פה נפתח חלון הזדמנויות. עכשיו זה הזמן להכניס! אתם יוצאות בדיוק במקום הזה, זה הזמן להכניס עכשיו פנימה את המסר שלכם. תראי את תוכנית ההצלחה שלך. תראו הגדרות עשייה ברורות שתלויות בכם, ותכניסו אותם כ-must do לתוך היומן. כי אין אף אחד שיעשה את זה במקומכן. תמצאי את המנוע הפנימי שלך. כל אחת ואחת מכם חייב להיות החיבור הפנימי שלה, לא בגלל שהיא עובדת בתוך ארגון, אלא כי היא רוצה שיהיה משמעות לחיים שלה. אז תמצאי את הקולינג שלך. מה הקריאה שלך בתפקיד הזה? אחרת, אל תהיו בתפקיד הזה. איך אתן מאמנות את הטאלנט שאתן כדי להשיא את התוצאות של הארגון שלכם וכדי להשיא את התוצאות שלכם בתוך הארגון שלכם. ככה אנחנו מעצמים אנשים בתוך מקום העבודה שלהם.